כולנו צריכים לדעת, בידינו הכוח, בידינו העוצמה. הנשמה שלנו היא חצובה מתחת כיסא הכבוד, והיא חלק אלוה ממעל. יש לה כוח עליון, יותר ממלאכי שרת. אל תזלזל בעצמך. אל תזלזל בכוחות שלך, ותדע שאתה יכול להגיע גבוה מאוד. והאדם ששומע סיפורים הגדולי צדיקים, במקום שיתחזק מזה, הוא נחלש מזה. איפה אנחנו? איפה אנחנו? מה הוא עושה בזה? אני בחיים לא יהיה כזה. שמה סיפורך סיפורי צדיקים? שתראו עיניך רואות את מורך, תסתכל ותראה מודל לחיקוי. מרן הרב עובדיה שראה גדולי עולם, הוא ראה אותם בתור מודל לחיקוי, אמר אני רוצה להגיע לשם, והוא הגיע. הרב שרעבי עליו ושלום ראה צדיקים גדולי עולם, ראה אותם מודל לחיקוי, והוא הגיע. כל אחד יכול להגיע. רק מה? אנחנו מיישים את עצמנו. נראה לך שאני יכול להגיע. תרציני. כל היום. לא תגיד אף מקום. תעשה. קובץ על יד ירבה. עוד קצת ועוד קצת ועוד קצת. ופתאום אתה רואה. הוא לא מאמין על עצמי. תסתכל מה אני כבר יודע. למה? כי לא ויתרת לעצמך. תוותר, תשאר בכלום. בורא עולם יעזור לנו. שאנחנו נזכה רבותיי באמת. צילח בעקבי הצאן וראי את גדיותיך על המשכנות הרועים, הרועים האמיתיים. אברהם, יצחק ויעקב, משה, דוד, אלה הרועים, ללכת אחרי הרועים האלה. שהם היו חביבי עם כל הכוח והעוצמה, בלי ויתורים בדרך. לא ויתרו לעצמם ולא רחמו לעצמם אף פעם. שזה מנסקו והגיעו לאן שהגיעו. העולם יעזור לנו שגם אנחנו נזכה בעזרת השם להתחזק. בתורה ובירת שמיים תאורה. בשלמות, נשאוף לשלמות. לא לוותר לעצמנו. מי שאין לו שאיפות לא יגיע בחיים שלו משום מקום. לשאוף לשלמות. על ידי זה, בעזרת השם, באמת נזכה ככה, שהשם יתברך יראה אותנו ככה, באמת יתקרבים אליו בכל הלב, ודאי שהוא יבטל את כל הגזירה הנוראה הזאת, את כל המגפה הזאת, את כל הצרות האלה. נזכה בקרוב לגאולה שלמה, אמן, כן יהי רצון.